שלום, שמי אלעד פז, מהנדס אבטחת מידע וסייבר בסיסקו ישראל. היום אני אציג בפניכם מוצר אמברלה, מוצר נותן מענה לאיומי אבטחת המידע המודרני בארגון, תוך הטמעה בזמן קצר. סיסקו אמברלה, אוקיי, הוא מוצר שמבוסס על בדיקת בקשות ה-DNS שיוצאות בעצם מהארגון. עכשיו בואו נעצור שנייה ונבין רגע מה זה DNS. אז DNS, אוקיי, זה Domain Name System. אנחנו בעצם מאפשרים, המחשב שלנו לא יודע בעצם איך לקרוא כתובות אמיתיות, כמו לדוגמה cisco.com, או אולי את אתר הבית שלכם. ולכן אנחנו צריכים להמיר את זה לכתובות IP. אז דיברנו על DNS, Domain Name System. בעולמות ה-DNS יש לנו בעצם שלושה בעלי תפקידים מרכזיים. הראשונים הם אותם חברות שרושמות לנו את הדומיינים שלנו, אוקיי? הם הרג'יסטררים. הם בעצם רושמים את שם מתחם, לשם נלך ונרכוש את אותו שם דומיין שאנחנו רוצים אחר כך להשתמש בו. לאחר מכן יש לנו את אותם חברות שנקראות Authoritative DNS. Authoritative DNS הם אותם חברות שמחזיקות את המיפוי בין כתובת ה-IP לבין שם המתחם שקנינו. ולבסוף יש לנו דבר שנקרא Recursive DNS, שהם אותם שרתים או תשתיות DNS שמבצעות בפועל את היכולת לבצע, סליחה, את הבקשה של ה-DNS בשמכם, לאותם Authoritative DNS. שירות אמברלה יושב על עולמות של ה-Recursive DNS. ובעצם איך נראה השירות? יש לנו 130 דאטה סנטרים שפרוסים בכל העולם. מבחינתכם זה שירות ענן. הם תשתיות DNS, Recursive DNS. הארגון שלכם, יש לו בדרך כלל שרת DNS, או שרתי DNS שיושבים ביציאה, בדרך כלל היום זה Active Directory. אנחנו נפנה את בקשות ה-DNS, במקום לפנות לספק המקומי או למקום אחר, אנחנו נפנה אותם לשירות של אמברלה. אמברלה משתמש בשתי כתובות IP קבועות בכל העולם, 208.67.222.222 ו-208.67.220.220. אלה הן כתובות גלובליות שנמצאות לנו זמינות בכל העולם. בעצם מה יקרה? בקשת ה-DNS תצא בעצם משרת ה-DNS שלכם, תגיע לאמברלה, ושם היא תיבחן לבדוק האם היא קשורה לאחד מהאיומים שהארגון שלכם חווה. לדוגמה, האם זה מצביע על גישה לבוטנט, כלומר מכם החוצה. האם זה מלוור? האם זה command and control? האם זה פישינג? ועוד קטגוריות נוספות. במקרה ובקשת ה-DNS היא עונה לנו בעצם על אחד הקטגוריות האלה, הבקשה תחסם ויוחזר לארגון דף שגיאה. כמו שאנחנו עושים את הפנייה הזאת ובודקים דברים רעים, כמו בוטנטים, פישינג, מלוור או כל דבר אחר, אנחנו נותנים באותה מידה גם לחסום קטגוריות. קטגוריות לדוגמה של סמים, של סקס, של הימורים או כל דבר אחר שאתם מגיעים אולי לראות אצלכם במוצרים אחרים. בנוסף, יש לנו גם שכבה שלמה שאנחנו יכולים לעצור בעצם אפליקציות. אז אני יכול לעצור ספציפית אפליקציות כמו peer-to-peer, כמו file sharing או כל דבר אחר. כל הדברים האלו הם בעצם יכולות של הענן שלנו לחסום. עכשיו, מה אנחנו בעצם נראה בענן? אנחנו נראה בעצם כתובת ה-IP שממנה נעשתה בקשת ה-DNS, מול הפוליסי שאנחנו הגדרנו ונחסום. ואז הולכת ועולה שאלה מאוד מעניינת. מה קורה בעצם לאותם אנשים שיוצאים הביתה? הרי אני היום לוקח את הלפטופ שלי, יוצא לבית קפה, ללכת ולפגישה, או נוסע לחול. האם כל מערך ההגנה שבניתי פה יישא איתי החוצה? התשובה היא כנראה לא. במקרה הזה, יש לנו פתרון באמברלה. אנחנו לוקחים בעצם, לדוגמה, לפטופ. הלפטופ הזה, אנחנו יכולים להכריח אותו להתחבר לאמברלה, לשירות הענן שלנו, תחת הפוליסי הארגוני. וכך, גם כאשר אנחנו נוצאים מחוץ לגבולות הארגון, אנחנו עדיין מוגנים תחת אותו פוליסי ארגוני. ובכך בעצם תרמנו להבטחת המידע של הארגון שלכם, אוקיי, ודאגנו לכך שאף אחד לא יחזיר הביתה כל מיני פגעים רעים. שאלה הבאה שבדרך כלל עולה, שנשאלת השאלה זה, אוקיי, יש לי פה את אלעד, אלעד יושב בתוך הארגון, אוקיי, והוא ביצע בעצם את הפנייה הזאת, אבל אני לא יודע מי זה. מאוד מעניין אותי לדעת מי זה. איך אפשר לפתור את הבעיה הזאת? גם פה ניתן הפתרון. יש לנו מוצר שנקרא Virtual Appliance, שכלול בעצם
בהטמעה של המוצר וכחלק מהרישוי. וירטואל אפריינס תפקידו בעצם לקחת בקשות ה-DNS הפנימיות, לבדוק האם הן קשורות לדומיינים הפנימיים. אם קשורות לדומיינים הפנימיים, אנחנו נפנה אותם ל-DNS הפנימי, זה local domain. אם הם כל דומיין אחר, אנחנו נשלח אותם בצורה מובטחת, אוקיי, לשירות אמברלה, ונוכל להוסיף את ה-IP הפנימי של אותה תחנה. בשלב הבא, אנחנו יכולים לקחת את ה-Active Directory שלנו, ולסנכרן אותו מול ה-Virtual Appliance, ואז להוסיף גם את העובדה שאלעד הוא זה שיצר את הפנייה. ואז בעצם מה שקיבלנו בענן, הוא בעצם מידע מלא על מי, על האיום כולו, מי יצר את האיום הזה מהבית, על מה האיום נחסם, ונוכל ללכת ולטפל בצורה אקטיבית בארגון. אז לא נעצור רק פה, בואו נתקדם קצת לדברים יותר מעניינים ומורכבים. אוקיי, כמו הלפטופ שלי שנמצא בחוץ בעצם, והוא זוכה להגנה, באותה מידה אני יכול גם לבוא ולעזור לארגון להגן על עצמו באמצעות שימוש במוצרים אחרים שיש לסיסקו. לדוגמה, יש לנו את מה שנקרא ISR, ISR הוא הראוטר, הראוטר שמה שנקרא ראוטר הסניפי של סיסקו. ה-ISR שלנו יש לו אינטגרציה מלאה לעולמות האמברלה, והכוונה היא בעצם שאני יכול לרשום אותו באמברלה כמו סוכן, אוקיי, כמו שיש לי פה את הלפטופ הזה, וכל רכיב שנמצא מאחוריו יוגן גם על ידי הפוליסי הארגוני שלנו. ככה שבעצם אני יכול לפרוס גם את ההגנה הזאת ברחבי הארגון, בסניפים לדוגמה, גם מקומות שאין לי תשתית של Active Directory או אין לי תשתית של DNS אקטיבי. זה מאוד מאוד חשוב. מקום נוסף שאפשר לקחת אותו, זה גם לעולמות של הווי-פיי שלי. מה קורה בעולמות הווי-פיי הארגוני? גם במקום הזה יש לנו אינטגרציה עם ה-access pointים של סיסקו ועם ה-access pointים של מראקי, קוראים לזה MR, שגם הם, ברגע שנתקין אותם בארגון, הם יירשמו בעצם בתוך אמברלה, ואז כל רכיב שיתחבר בווי-פיי לעולמות של ה-access point או של מראקי, ייהנה בעצם מההגנה תחת אמברלה. כאשר באמברלה אני אוכל לעשות פוליסי שמבוסס SSID. כלומר, אני אוכל לקחת בעצם רשת ארגונית, ויש לי שם SSID לגסט, SSID לאנג'ינירינג, למרקטינג או כל מקום אחר, וכל אחד יוכל לקבל את עולם התוכן הרלוונטי אליו מבחינת הגנה. כל המידע הזה גם לא רק נשאר באותו ענן, ניתן לייצא אותו באמצעות S3, בקטים של אמזון, ניתן לייצא אותו לעולמות של סים, וככה לקבל בארגון הגנה וויזביליות מלאה לכל עולמות האיומים הכמתרחשים בתוך הארגון. אחרי שראינו את הכל, לסיכום, מה אנחנו יכולים להגיד? קודם כל אנחנו נגיד שהמוצר עצמו עובד בעולמות ה-DNS. מה שיפה בעולמות ה-DNS הוא פרוטוקול בעצם שאינו מתקשר, הוא אינו קשור לפרוטוקול שבפועל מייצר את הבקשה. בקשת DNS תיווצר גם אם אנחנו עושים בקשה לגישה בווב, אבל באותה מידה גם אם אנחנו עושים בקשה ל-FTP, לעשות פינג, NS lookup, VPN או כל פרוטוקול אחר. אז בקטע הזה הוא מה שנקרא, הוא אגנוסטי. הוא לא מייצר שום תלות באף פרוטוקול אחר, ולכן הוויזביליות שלנו מאוד מאוד, מאוד מאוד גבוהה. דבר שני שאנחנו יודעים את זה, זה קלות הטמעה. ראינו היום שהקלות הטמעה של המוצר, בסך הכל מדובר על הפנייה של בקשת ה-DNS מתוך ה-DNSים שלכם אלינו. בארגון שלכם זה משהו לוקח בערך 10 דקות עבודה, אינו משפיע על כלל העובדים ועל כלל הארגון כולו, אף אחד בכלל לא יודע שזה קרה, ואתם מקבלים הגנה יותר מלאה. דבר שלישי, זה הגנה מחוץ לארגון. כמו שאמרתי, כל לפטופ שיוצא מחוץ לארגון, סניפים שלכם או כל דבר אחר, יכולים להיות מוגנים כל הזמן תחת אותה הגנה של הארגון, וככה אנחנו בעצם מונעים את הפגיעה בנכסי ארגון, גם מה שנקרא מטיילים בעולם, גם כאשר הם רומינג קליינטס. פתרון אמברלה נותן לנו מענה, הגנה, לעולמות הסייבר המתקדמים, בתוך הארגון ומחוצה לו, עם זמן התמלה מאוד מאוד קצר ואימפקט מאוד גדול לארגון. מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא.